בוא נפק, תסתכל מה אני רואה, אחי. עומד לה, היא שמחה לראות אותי, אה? בול בלבד, בול בלבד, בלבד, כל מי שאמר הדר, אך עם החזונה. אח שלי, תגיד, אתה יודע מה זה 9-11? אללה אכבר! אללה אכבר! אללה אכבר! איך עוד לא מת? מה זה הזין הזה? אחי, הוא פאקינג נרוטו, כמה שיבוטים. מת סיבוב לך מישהו חרבן עליך אחי, עזוב אותי, די, אתה לא למדת את המשחק, אחי, זה משחק של אהבה של שלום, זה כמו סימס, אחי. אנחנו אמורים להיות ביחד. אגיד לך, הבן שרמוטה, אמן תקבל חיים את חיים למולדת, אמן שתים את הכיס רק בלי מישן, אמן שלא עבור לך הרב, אמן שנסרה לעבור לך בחלומות, הבן שרמוטה.